הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. נתיבות, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. אמן. בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, כמה כיף להיות בנתיבות. השתבח שמו לעד, כל פעם שאני מגיע לכאן אני נזכר בקפקז, ושאומרים לי למה, כי אני רואה את האיגלו הזה של המקלט, של הצבע האדום. אז השתבח שמו לעד, כמו שיש שם כאלה בתים של החורף, של השלג, אז פה רואים את הממדים הניידים. השתבח שמו לעד, אז כמה כיף להיות כאן, לא רק לבוא פעם ב, אלא פעמיים בשבוע, השתבח שמו לעד. שבוע שעבר היינו כאן, וגם השבוע אנחנו כאן בעזרת השם, וככה התבקשתי לדבר על נושא מאוד מאוד מיוחד, שהוא תמיד קרוב ללבי, כיבוד הורים, אבל החלטתי לדבר דווקא היום, לא על כיבוד הורים בחייהם. יש לי הרבה דרשות על כיבוד הורים בחייהם, כמה מצטערים שלא מנתקים את הזמן אחרי שהם נפטרים, ואז מעריכים, רק שהם מאבדים, ברוך השם. היום החלטתי לדבר על כיבוד הורים אחרי מותם. פה הצדקת שבוכה, שאלה אותי מקודם שאלה לגבי עניין בית העלמין. אני אשתדל לתת לכם לשאול גם שאלות בסוף, אבל אני מאוד מאוד רוצה לגעת בנקודה, כי דיברתי בקצרין, על תאריכו אותם שהם חיים. אם יש לכם הורים טובים, תנו להם כבוד. הם האנשים הכי חשובים. יש לי דרשות, אני חושב שמתוך כל איזה שבע דרשות, יש לי דרשה על כיבוד הורים. וזה נושא מאוד חשוב. אבל לא הרבה פעמים דיברתי על כיבוד הורים של אחרי שהם כבר לא בין החיים. דיברתי על הצער אם פספסנו ולא הרחנו. דיברתי על הצער שעכשיו אנחנו נאריך אחרי שאיבדנו. היום אני רוצה לדבר בין הערכנו בין לא, וכבר פספסנו והם כבר לא כאן. היום אני רוצה לדבר בין דיבות, למה קודם כל, למה זה כל כך חשוב לדעת את הנושא הזה? למה אנחנו כל כך, יש לנו חשיבות היום לדבר על הנושא הזה? טוב, הם נפטרו הרב, מה אתה רוצה? קבורים בבית העלמין. עשו את שלהם, יש להם דין בשמיים, מה אתה רוצה ממני? אני אתן להמשיך את החיים שלי, מה? אני עשיתי להם כבוד שהיו בחיים, לא חיבתי, פספסתי, אני מבין, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אז אני רוצה ללמד אתכם, למה זה חשוב לכם שאתם עדיין הורים שלכם חיים, ברוך השם? שיהיו בריאים. שיהיו בריאים עד 120. אמן. למה זה כל כך חשוב לי שתדעו? כי אולי יש לכם חבר שאבא שלו נפטר, יש פה את הבחור המתוק הזה שהזמין אותי, הוא וכל האחים שלו היקרים. והאימא. והאימא. שם ישמור אותך. ואני חמי, כמו אבא שלי. וזה החם שלך. אז זו חמתך, האלמנה פה. לא, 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 לא קשור. לא, לא, הבנתי. לא, לא קשור. אז אני רוצה להגיד לכם משהו. אם יש מישהו שאתם יודעים שנפטר לו אבא, אמא, שלחו לו את השיעור הזה. אם יש מישהו, הבנתם אחרי השיעור כמה זה יכול להטיב,
שתלכו לו את השיעור הזה. את השיעור הזה אפשר לשלם? בעזרת השם, אחרי שהוא יעבור את כל העריכה שלו, ובעזרת השם בלא נדר, הוא יעלה בקרוב. ושהוא יעלה, שתלכו את זה. בסדר, אז קודם כל אני רוצה היום לגעת בנקודה למה חשוב לי ללמוד על למה צריך לכבד אבא ואמא אחרי שהם כבר לא כאן. שתיים, איך עושים את זה? איך מכבדים אבא ואמא אחרי מותם? אז פה הצדקת שאלה אותי שאלה, איך אני, מתי אני יכולה להגיד לבית אלמין, להגיע לבית אלמין, לא להגיע לבית אלמין. היום נדבר על זה, מה עושים? יש כאלה, לצערי, אני לא בא חס שלום לקטרג או לצחוק, חס שלום. באמת שלא. ואני מכיר הרבה הרבה אנשים שהולכים לקבר של האבא, של האמא, מביאים בקבוקי מים, מביאים קנקנים, מביאים ג'ריקנים, שוטפים, מנקים ומרגישים, עשיתי טוב לאבא. אני רוצה לדבר, האם זה טוב? האם זה מועיל? האם זה נכון? אמרה הגמרא הקדושה, ומה היטיב לך בעבורך, אשר בדרכך לדבר מצווה, עבירות רבות עברת. לצערי, אני אומר לכם את זה, קהל קדוש נתיבות, אהובים שלי, יש הרבה אנשים מתאספים חבר'ה, נוסעים היום לקברי צדיקים. זה דבר גדול. זה אחד הדברים שאתה מתחבר לקדוש ברוך הוא דרך האבות הקדושים. זה אחד המקומות שאתה לא יכול לעבור בהם עבירות, אתה כולך שם מתחבר לנשמות של הצדיקים, וככה אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. איך אומר רבי נחמן בקוטי מהר"ן? דרך הצדיק מתחברים להשם, דרך הצדיק הוא. אתם יודעים כמה אנשים מתארגנות לנסוע לקברי צדיקים ובדרך? הן מדברות לשון הרע על חצי עולם. הן נוסעות לקברי צדיקים. אבל הן מלכלכות עכשיו על השכנה והחברה הזאת שהתגרשה, ולמה התגרשה, ומה קרה לה, ואיך קרה לה, ושמעת הבא שלה, לאן היא הגיעה, ומה הגיעה, ועם מי הולכת, וראית, וזה, איזה קברי צדיקים יעזור לך. נוסעת לקברי צדיקים, וכל הדרך לקברי צדיקים, היא שומעת שירים של, תני לי, תביא לי, תעשי לי, קחי לי, אל תתני לי, כן תתני לי, אם לא תתני לי, אני אתן לך דקירה. אתה נוסע לקברי צדיקים, אתה אומר, אני חושב מצווה, תשתתחות על קברי האבות. אבל מה בדרך? מה יש בדרך? אתם יודעים שאישה הולכת לבית העלמין, עצם זה שנכנסת לבית העלמין, הנפש שלה לא חוזרת לעצמה. זה קשה לה להיכנס לבית העלמין. ואם חס שלום נכנסה בזמן עידתה, לא רוצה להיכנס להלכות של זה. ואם נכנסה וחס שלום הייתה לא צנועה, אז מה היא עשתה בזה? אם עכשיו באה לבית העלמין, שטפה את הקבר של אבא, ואחרי 3 שעות נסע לאיזה מסיבה עם בחורים וריקודים, מה את חושבת, שזה ששטפת לאבא את הקבר, את ניקית את מה שאת צריכה לנקות? את חושבת שלאבא שלך בשמיים הפריע קצת חול? קצת אבק? זה מה שיתאר את הנשמה של אבא שלך וישמח אותו בשמיים? אומרת הגמרא הקדושה, כמה דברים עושים אדם, כמה דברים עושים אנשים, בני אדם, שבטוחים שזה עיקר, אך זה תפל. באים לעשות מצווה, אך עוברים עבירה, ועל מעט טוב, שלא טוב הוא. רוצים לעשות טוב, בטוחים על זה טוב. לשטוף את המצבה של אבא, לנקות, להדליק נר, חושבים שזה טוב. על המעט טוב הוא, כמה רע עושים בדרך. והכל בהצטלה של עילוי נשמת אביהם ואימם. הוא אומר, אני עכשיו הולך להדליק נר לשמת אבא שלי. אני הולך לעשות אבא שלי נחת רוח עם הנר. אתה רוצה ללמוד איך עושים נחת רוח? ללמוד בשיעור הזה. אני רוצה גם בשיעור הזה לדון איתכם למה דווקא, לא רק שבחרנו בשיעור הזה, איך זה קשור לתקופה שלנו של המלחמה, של אוקראינה, רוסיה, ושהולכת להתפתח. אני לא יודע מי מכם בקי או לא בקי, רוסיה אימה בטילים גרעיניים, ולפני 3 שעות, שעון ישראל, 6 וקצת דקות, רוסיה אימה שתוך שעות ודקות תשתמש באחד הטילים שהכי מזכירים את הטיל הגרעיני שיש בידה ולא מעט. וזה נקרא טיל שאני לא זוכר את שמו, אבל הוא עשוי מהרבה חמקן. זאת אומרת, הוא מופגז, הוא נופל לאדמה, הוא עושה פצצה חזקה כזו. אם היה בלבנון אחד כזה שמחסן שלה מתפוצץ, הלוואי על כל הערבים ככה, יש לכל שם הולד. הלוואי בכפרים הבדואים עד הכניסה לנתיבות שזה יגיע בכניסה לארצות, אמן.
השתבח שמו לעד, שככה הקדוש ברוך הוא יכחיד אותם ככה בפיצוץ אחד כזה, יעשה אותם גרעין החמנייה של הפולה, שתבח שמו לעד. כן, במהרה בימינו עוד הלילה, אמן ואמן ואמן ואמן. אימה וקימה שעה לפני השיעור. שעה 8, שעון ישראל. רוסיה הפגיזה בטיל מטורף שהשטיח ומחק בניינים לעשרות קילומטרים. זכוכיות התנפצו, בתים נרמסו, בניינים נפלו. טיל שעשוי מאחר... ראיתם את זה? לא, לא ראית, ראית את זה? ראיתי את זה. ראית? טיל חמקה, מעשוי... איך? טיל וקום, טיל וקום. שאסור להשתמש בו. באוקראינה. שזה טיל שאסור לשימוש. ואני בשיעור הקודם פה אמרתי שפוטין עוד בעזרת השם הולך להתחרפן. למה בעזרת השם? לא שחס שלום אני... לא שחס שלום אני רוצה מלחמה ואני רוצה דם, למרות שאני מאוד רוצה. לא הגיע לאומן ברוך השם. אה? זה כפרה לך, מה אתה דרג? רבי נחמן לפני שיפול שם משהו יגיע ב... אל תדאג, מה אתה דרג? הוא יגיע בתוך ספינה. רק אלה שיש להם שם את כל הבניינים וכל העסקים. סקנים. למה אני כל כך אמרתי בעזרת השם? כי כל הסימנים כבר כאן. ועם ישראל לצערי לא מתעורר שלא מקבל איזה טיל וקום. עם ישראל מתי מתעורר? שמקבל כפה, שהכל יש לו, בועד בשם. זה לצערי האמת. ושאני אמרתי בעזרת השם, למה? כי כל הסימנים מראים שזה כאן. והלוואי באמת באמת זה כאן, כדי שכבר תבוא הגאולה. אמן. ומי שצריך לנצל, ינצל. ושלומת רשעים נראה. נראה איך ליברמן, בנט, מיכאלי, אורוביץ, הבן זוג של אורוביץ, וכל חבריו מקבלים בקום לפנים בעזרת השם. קהל קדוש, אתם כועסים על מה שאמרתי, התכוונתי, ואם נפגעתם, מקווה שפגעתי בול. אז אנחנו היום ככה נלמד איך ניצלים, או שיותר נכון, הרי כתוב בנביא, הנביא יחזקאל אומר, וככה כתוב גם בנביאים, בתנ"ך כתוב, שעתיד לבוא ויבוא אליהו הנביא ויעמוד על גג בית המקדש ויבשר שהנה הגאולה כבר כאן והגיעה, באתי לגאול אתכם, אמר השם, אני באתי לגאול אתכם. ואז מה יהיה? יהיה תחיית המתים. ובשיעור הזה גם נלמד איך גורמים שאבא שלי, בגוף שהוא היה כאן, יקום בתחיית המתים. ועוד דבר אחד אחרון, שאלתם פעם את עצמכם שאלה כזאת, זו שאלה שאני שאלתי הרבה אנשים, והם אמרו לי, וואלה, לא חשבתי על זה רבנו. אמרתי לו, מה, לא חשבת, תחשוב. מה השאלה? מי נותן יותר למי? ההורים לילדים או הילדים להורים? ההורים לילדים. ודאי שההורים. ההורים לילדים. שאלה לאיזה תקופה אתה מדבר? גם תלוי. תמיד ההורים. אני שואל עוד פעם שאלה. מי נותן יותר? ההורים לילדים או הילדים להורים? ההורים לילדים. מה אמרת צדיק שלי? איפה הוא? מי אמר? ילדים נותנים לחד. איזה נחד נותנים הילדים. היום כל ההורים באים אליי בוכים, אני אגיד לך את האמת, אני מצטער שאני אבא לילדים. איזה צער עושים הילדים להורים היום, השם ירחם. טוב, אני שאלתי שאלה ואני רוצה פעם אחרונה לקבל תשובה. מי יותר נותן? ההורים לילדים או הילדים להורים? ההורים לילדים. זה גם יכול להיות הורים וגם יכול להיות ילדים. מה פתאום? מה פתאום ההורים? את זה מביא אלקנה בספר שמואל א'. טוב לחני מעשרה בנים, אומר שמואל לחנה. למה? הוא אומר, העשרה האלה אנחנו נגדל אותם, ניתן להם, נביא להם, נטפל בהם, נעבוד בשבילם, נזיע למענם, ושנגיע לזקנה... הם יריבו מי צריך לשמור עלינו מחר. אז זה נכון, ההורים נותנים מה זה בהרבה, אי אפשר להשוות. גם אם כל החיים תרצה להחזיר להם, לא תוכל על מה שהם נתנו לך. ואני עכשיו בא ושואל שאלה אחרונה לפני שאני מתחיל את השיעור, שזה רק הקדמה, למי שמייר אכל אותה. אני שואל שאלה כזו. אדם שמקבל, אמור לאהוב יותר מאדם שנותן? לא. כן. מה לא? כן. עכשיו בא חבר נתן לי, אני אמור לאהוב אותו? כן, למה לא? לא אהב אותו. מה, בגלל שהוא נתן לך?
קודם כל כן. נתינה מולידה אהבה. ילד שמקבל מכות מאבא שלו וטיפה, אתה רוצה שאחר כך הוא יאהב אותו? אבל ילד שאבא נותן לו כבוד, אהבה, קונה לו, הילד יודע לו, יאהב אותו, כי אבא עשה למעני. אז אני שואל עכשיו שאלה שאתם חייבים להבין אותה לפני שאני מתחיל את השיעור שלי. אז רגע, שאלה. ההורים נותנים הכל לילדים. פי מיליארדים. וגם הם אוהבים אותם פי מיליארדים. האם זה הגיוני? הילד, ממה שהוא קיבל מההורים, צריך לאהוב אותם. לאהוב אותם פי מיליון. אבל מה בתכלס? כמה שהוא מקבל יותר, אבא אוהב יותר, וברוב המקרים הוא אוהב פחות אותו ילד. יש מקרים. זאת אומרת, בהיגיון, אבא נתן לי, אבא עשה לי, אבא גידל אותי, אני אמור למות עליו, לאהוב אותו. לא, זה נכון? אבל זה לא ככה. קהל קדוש, היום נבהר את כל זה, באיך מחזירים להורים. אמרה תורה, וככה מביאה הגמרא בקידושין, כיבוד הורים בחייהם, דבר גדול וענק, רק גדול יותר כיבוד הורים במותם. למה? כי אבא, כל מה שנתן לך, לעולם לא תוכל להשיבו ולהחזירו את אשר נתן לך בחייו. שאבא היה חי, גם אם כיבדת אותו וכיבדת אותו כל כך הרבה וקמת, מפני אביך תקום, מפני מורך אתה קם ואתה עושה לו, נחת, ואבא שלך מבסוט עליך, ומה זה עשת לו כבוד, ונשקת לו את הידיים, והקשבת, והתייעצת, והיית בן מושלם. אומרת התורה, שריך שבחייך כיבדת את אביך. אבל יש כבוד שהוא הרבה יותר חשוב מחייו. כבוד שבמותו. אומרת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, כי כיבדת אותו בעולם הזה. ועכשיו עלה אביך לעולם שכולו אמת, לעולם הבא. הרי אנחנו פה היום נמצאים בשיעור לעילוי נשמת האבא של המתוק הזה. שכל השיעור הזה הוא לעילוי נשמת? רוז'ה בן רחל, נשמתו תהיה צורה בצרור החיים, אמן ואמן. בואו, תקשיבו, לאן חותרים בשיעור ומה נסיק מסקנה מהשיעור הזה וניקח איתנו לכל החיים. אומרת התורה הקדושה, אדם כיבד את אביו, עשה לו כבוד ענק, כיבד אותו בענק, כיבד אותו בגדול, נתן לו הכל, עשה למענו הכל. האבא הזה הלך מפה עם נחת. עכשיו הוא עלה למעלה. עכשיו שהוא עולה למעלה, מה הוא צריך? עדיין את הכבוד שלך. עכשיו איך תכבד אותו? תשטוף לו את המצבה? תקנה לו בגדים? תקנה לו נעליים? תשדרג לו את הרכב לטויוטה קורולה? שנה ראשונה קדישים. אבל כל החיים אומרת התורה, יזכה בן את אביו. במה? בשיחזיק בתורה ובגמילות ובמעשים הטובים. שהם אלה שהכי יכולים לתאר את ההורים, שהם כבר לא בין החיים. רבותיי, אני אקריא לכם משהו שאולי לא חשבתם על זה אף פעם. היום אתם תחשבו על זה איתי ביחד. אומרת הגמרא, השינה והמנוחה חשובים לאדם. המאכל והמשתה מחיים את האדם. המקלחת והטהרה מחדשים את האדם. אמת? אדם הולך למקווה, הולך לשים מקלחת, פתאום הוא חדש, נכון? הולך לישון, נח, פתאום מה יש לו? מנוחה, יש לו נחת. אוכל, שותה, יש לו מרגוע. השמחה והססון גורמים לאדם לחייך. אדם שמח, יש לו שמחה, ססון, חייך. אומרת הגמרא הקדושה, את כל אלה נתן לך אביך. נתן לך שינה, מנוחה, אכילה, שתייה, ססון, שמחה,
קילח אותך, תיאר אותך, דאג לך. אומרת הגמרא הקדושה, ועכשיו אביך כבר לא בחייך. איך אתה תחזיר לו? אומרת הגמרא, ולא מצינו את כל הטובות שבעולם שעשו לך הוריך לאחר מותם, אלא בטובה אחת גדולה שכוללת את כל הטובות שבכבוד שלאחר מותם. ומה הם? דבר אחד. כל המחזיק בתורה וכל העוסק בזיכוי הרבים ועוסק בחסדים ומעשים טובים. שהמעשים הטובים הם אלה שאת הנשמה של אבא מעלים, של אמא מעלים. אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. שאתם הייתם בשיבה של אבא שלכם, אני ודאי לי, בטוח לי, שאף אחד לא דיבר על איזה נעליים הוא נעל, ואיזה מכנסיים הוא לבש, ואיזה חולצה הוא לבש, ואיזה בית הוא קנה, ואיזה בית הוא בנה, ואיך הוא שילם שכירות ומשכנתה בזמן. אף אחד לא דיבר על איזה אוטו הוא נסע, ואף אחד לא דיבר על איזה סעודות גורמה הוא אכל. את זה לא מזכירים לאבא. כי את זה אבא לא לוקח, לא ייקח, לא לקח, וגם לא תוכל לתת לו. אבל מה נתת לו? מה אמרו על אבא שלו בשבעה? איזה נעליים הוא לבש למי שהיה קרוע. קנה לאנשים נעליים חדשות. איזה בגדים הוא קנה למי שלא היה לו בגדים. איזה אוכל הוא נתן למי שלא היה לאכול. איך הוא שילם לבתים של אחרים שרצו לקחת להם את הבית. אז הוא שילם להם, עשה איתם חסד, שכונס נכסים לא ייקחו לו את הבתים. איזה אוטו הוא קנה לאיזה מישהו כדי שיוכל לנסוע לעבודה. נכון! אולי הוא שילם פה 2,000, פה 1,000, פה 5,000, פה נעליים ב-200, אולי זה פיצ'ה, זה צ'יפס! אבל את זה לוקחים. נעליים של 1,800 שקל, שקנית לעצמך, בית שבנית לעצמך ב-7 מיליון, לא יזכירו לך, כי זה שלך. ומפה אתה למד שאין אדם לוקח איתו, לא את נכסיו, לא את בגדיו, שום דבר, אלא את מעשיו. איזה מעשים? תורה מצוות ומעשים טובים. וכל האוהב את אביו ואמו, ודואג להן, ורוצה בשנתם, אתה רוצה שאבא ישן טוב? אתה רוצה שאבא ינוח טוב? אתה רוצה שאבא יאכל טעים, ישתה מתוק, יהיה מקולח, יהיה טהור, ישמח ויהיה בססון? אומרת התורה, קיומה יותר מלימודה, שכל מי שמקיימה, מזכה אבא. רק ככה מזכים אבא. מחזיקים בתורה, כי רק אותה לוקחים. אבא שלך עכשיו, לא יודע מה, הדפיס 1,000 ספרים של בן גוריון, מי יזכור לו את זה אחרי 120? אבל אם הוא חילק 1,000 ספרים של תהילים, כל הזמן יזכירו לך. אבא שלך שם פה, אתה רואה את התהילים? זה אבא שלך. אתה רואה את התהילים? זה אבא שלך. כל חודש עשה חסד, תרם לאיזה בית עניים. תרם למשפחה ענייה. הוא אכל ב-10,000 בחודש. אבל להם הוא תרם 400 שקל בחודש, 100 כל שבוע. את ה-10,000 שהוא אכל, והלך לשירותים, והקיא, והלך, והוריד את המים, ובירך אשר הצער, לא יזכירו. אבל את המשפחה הזאת שהוא החזיק, עכשיו יגיד מי יחליף את אבא, מי יהיה במקום אבא. אף אחד לא ישכח. אני אומר לכם משהו. באים אל אנשים, אני עושה כתיבת ספר תורה למען אבא, זה דבר גדול. אבל ספר תורה לא עושה בן אדם שונה ממישהו, אלא מי שמדבר את התורה שהיא כתובה. תורה כתובה. אתם יודעים כמה אנשים עושים הכנסת ספר תורה למען אבא שלהם? ומכניסים ספר תורה במקום שיש כבר 8 ספרים. פעם במוצאים את הספר של אבא שלו, עושים טובה. כמה פעמים באו אנשים מולים, רבנו, מה, אני רוצה לכתוב ספר תורה למען אבא. אני אומר לו, תקשיב, קח את הכסף של הספר תורה, לך כך אברך, לך כך איזה צדיק, לך כך איזה ספר טוב שמשנה חיים של הבן אדם. לך בסכום הזה של הספר תורה, תקנה בסכום הזה ספרים. תקנה דיסקים. לא יודע, תקנה סידורי תפילה. תקנה מגילת אסתר. לא יודע מה, תקנה מה שקוראים בזה, את המגילה, לא את המגילה עצמה. תעשה משהו. שישתמשו בו יום יום כל היום. תאכיל בני תורה. תארגן שיעורי תורה. אולי מהשיעור תורה, 2 יחזרו בתשובה, 3 יחזרו בתשובה. בבית 10 יצפו יחזרו בתשובה. אתה יודע מה זה יחזרו בתשובה? הם יקיימו את כל התורה.
אולי הם בעצמם מחר יכתבו 10 ספרי תורה. אולי הוא יהפוך להיות מאיזה עבריין סופר סתם. ספר תורה בארון קודש קודשים. איך אמר הקדוש ברוך הוא? אני בספר תורה שלי, אני לא... אני רוצה שקיימו את התורה שלי. אני הבאתי שיעור בצור הדסה. כמו תלמידי חכמים. אומר הקדוש ברוך הוא, הבני תורה, אלה שמקיימים את התורה יותר ממני. מה זה אני לאדם? אדם שמקיים את התורה, מה אני לידו, אומר השם? הכבוד שלו יותר מהכבוד שלי. אומר אותי, איך אמר הנביא עידו? שאורבם בנבד שמה. כתיר כתורת לעבודה זרה. בא לתת סתירה לעידו. בא לתת לו יד. ואיבש ידו. ואיבש ידו. הקדוש ברוך הוא ייבש לו את היד. עצר אותה, פירק אותה. אומרים חכמים, לא הבנתי. עבד עבודה זרה עכשיו. ישרף לך את התורה פה. אמר ישו המשיח, וישו, אתה לא, שתקת לו. אומר כן, שפוגעים בי אני שותק. אבל שפוגעים בבני תורה שלי, באנשים שקיימים את התורה, אני לא שותק. אתם לא יודעים כמה חשוב, אתם לא יודעים כמה, איך אומר הראשית חוכמה, אומר הרי הבן ממשיך את האבא. ואיזה בושה זה לאבא, אשר ממעל, רואה מעשה בנו. כולם מאמינים, אבא שלי שומר עליהם משמיים. איך אמר ראשית חוכמה, ואתה שומר עליו מלמטה על הקרקע? לא, אבא שלי בשמיים רואה הכל, הוא שומר עליי, ואתה שומר עליו מהארץ? איך אומרת הגמרא? כל מעשה הבן מושלכים על האבא. ובחייו, מעשה האבא מושלכים על הבן. לכן כתוב, במותו יותר מאשר בחייו. אבא שנכנס עכשיו לאמר, מפסיד כל הכסף, הבן נשאר בלי בית. זורקים את אבא מהבית, מי, מעשה אבות סימן לבנים, מי משלמים על זה? הילדים. אז תגיד, הילדים לא עשו כלום רבנו, אבל האבא הפסיד. ואבא מחר עשה איזה מעשה, לא יודע מה נהיה, לא יודע, עבריין, פירק את זה, פירק את זה, ומחר פירקו אותו. אז אתה אומר, תראה, מסכנים, יתומים, נכון, מסכנים, יתומים. אבל גם אבא שלהם ישאר אחרים יתומים. מעשה אבות סימן לבנים. אומר בחייו של האבא, המעשה שלו השפיע על הילדים. אחרי מותו, מעשה של הילדים משפיעים על ההורים. שתדע לך, כל עבירה שאתה עושה, אבא שלך בוכה. מה אומרים לו בשמיים? תראה ראשית חוכמה, רבי אליהו דוידש, תלמידו של הרמ"ק, רבי משה קורדובר, הוא כותב את זה. אומר, כל דבר שאבא פה עושה, הוא תמיד צריך לחשוב, מה זה ישליך על הילדים שלי? מה הם ישלמו על המעשה שלי? מה הם? איך זה? מה התוצאה שתהיה שהם בסוף ישלמו? אומר, אבל אחרי שנפטר, צריכים לילדים לדעת, כל מעשה שלי ישליך על אבא שלי. למה? מה יגידו בשמיים? נתנו לך זרע! נתנו לאשתך רחם! נתנו לכם את המתנה שנקראת ילודה! הבאנו לכם ילדים. ומה עשיתם איתם? איך גידלתם אותם? לאן הבאתם אותם? תראו למה הפכתם אותם. אומר, ובאותה השעה לוקחים שלשלאות של ברזל חם ומכים את האבא והאימא על שהשאירו כאן ילדים שמחטיאים, הורסים, מחריבים, בעיקר את ההורים. בוא. מה זה בוא? הבן שלך ארגן שיעור תורה עכשיו בנתיבות, ו... פוצץ, אין מקום לשבת. גברים, נשים, עומדים, עומדות, יושבים, אין מקום לשבת. כולם שומעים עכשיו על הכיבוד הורים, כולם שומעים איך לכבד את אבא ואמא, בן בחיים, בן במותם, ומה, בוא תראה איך אנשים משתנים, איך אנשים הלב שלהם נפתח, איך אנשים מבינים, משכילים, מתקדשים, תארים. בוא תראה. למה אתה מראה לי את זה? הבן שלך עשה שיעור תורה, בוא. בן שלי? כן, הבן שלי. מה זה קשור אליי? זה מה שאתה השארת. אתה השארת מישהו שיצמיח אותך, שיגדיל אותך. אומרת הגמרא, אומרת התורה הקדושה, בן שמזכה את אבא שלו, זה הבן שעושה כיבוד הורים הכי גדול בעולם. אני לא יכול לשתף את הקבר שלו, אני לא שתפת את הקבר של אבא. ואחר 5 דקות דפקת למישהו יריעה בראש, לכלכת על מישהו, כתבת פוסט מרשיע על איזה בית עסק.
הרסת לאנשים את החיים, עם הפה הסרוח שלך, עם ההמצאות וההכפשות שלך, עם הקינה הסרוחה שלך. אתה לא מתבייש. יקרו לאבא שלך, יגידו, בוא תראה. תראה את הבית הזה, ראית את הבית הזה, נהרס הבית, ראית? הבית הזה נחרב, ראית את הבית שהוא נחרב? ומה זה קשור אליי? זה הבן שלך החריב. אומרת הגמרא, מיד לוקחים את האבא, ובשלשלאות של ברזל עומדים מלאכים ומכים אותו. כשאדם מקבל מכה, מה, הוא יורד או עולה? יורד. אומרת הגמרא, הוא כך מורידים הבא. מורידים את האבא שלהם, במה? בשהורסים, מחריבים, חוטאים, מחטיאים, ועוברים עבירות אשר משפיעים על ההורים. כי כשאתה עכשיו מניע אותו בשבת, מה אתה אומר לי? לא נשמת אבא שלי? יש פה אדם שהולך לחלל שבת ואומר, הרי אני בא לחלל שבת לעילוי נשמת אבא? אפילו בהיגיון זה לא קורה, נכון? אמת? אבל כשאדם עושה שיעור תורה, מה אומר? שהשיעור תורה הזה יהיה מה? לעילוי נשמת. אדם עכשיו בא למשחק כדורגל בשבת. ניצחו הקבוצה שהוא עד. אני רוצה להקדיש לניצחון לעילוי נשמת אבא שלי. יש דבר כזה? לא. אין דבר כזה. למה? כי אתה יודע שהכדורגל והחילול שבת... זה אולי לעילוי נשמת ליברמן, אבל לא לנשמת אבא שלך. קהל קדוש נתיבות, אתם מבינים על מה אני מדבר? תחשוב על מה אני אומר לעילוי נשמת, תלמד לעילוי נשמת, חסד לעילוי נשמת, אני פותח עמותה של בית תמחוי לעילוי נשמת, אני פותח עכשיו איזה מקבית עושה לעילוי נשמת, אני מזמין ספרים לעילוי נשמת, למה? איפה אתה אומר לעילוי נשמת? איפה שיש תורה, מצוות, חסד ומעשים טובים. באתי לשאול, הרב תוסיף לי נשמת אבא שלי גם אפשר. למה אתה מבקש ממני? כי זה תורה, תורה מוסיפה, תורה מעלה. איזה מצווה עושים? בואו הולכים לקברי צדיקים. בואו נסיים ספר תהילים. מה, למה? לעילוי נשמת. כי תהילים, תורה, מצוות, מעשים טובים, מועיל, מעלה. אז אם כל הדברים הטובים מעלים, אומרת הגמרא, לכל דבר יש שני צדדים. יש גב, בטן, ימין, שמאל, למעלה, מתחת, מעל, שמאל, ימין, צפון, דרום, מזרח, מערב. מצוות מעלים? סימן שאם פה אתה לומד שעבירות מורידות. מצוות מגדילים? סימן שעבירות מפילות. את מי? בדיוק את אותם הורים. שאלת אותם במצוות, אתה יכול להפיל אותם במעשים רעים. כמה זה חשוב. אנשים מתהלכים בעולם הזה אחרי שאבא ואמא שלהם כבר לא כאן, הוא אומר לך, אני רגוע, עשיתי הכל למענם, רבנו, איזה בן הייתי, איזה כבוד היה לי. אומר לך, רבנו, אחלה חרדי לא מכבד כמו שאני חיבדתי את אבא, סעדתי אותו, גדול שבגדולים. אומרת הגמרא, גדול כבוד אביך ואמך במותם יותר מבחייהם. כי בחייהם נחת עשתה להם, אבל הנחת הזה הוא 70 שנה, 80 שנה, 90 שנה, 120 שנה נגמר. עכשיו יש להם נצח. הנצח שלהם תלוי במה שהם השאירו פה למטה. לא, אבא שלי מסתכל מלמעלה, הוא רואה מלמעלה. אבא שלי שומר. אבא שלך שומר עליך? אומר את הגמרא ואתה שומר עליו? כן. כמה צריך ללמוד את השיעור הזה? כמה נתיבות? אתם יודעים כמה זה חשוב ללמוד את השיעור הזה? כי אנשים חושבים שזה אבא נפטר, אני שנה עכשיו, אני יושב 7, 30, עברה שנה, נגמר. לא נגמר. כל החיים, כל מעשיך, משפיעים על הוריך, על אביך ואימך. כל מה שאתה עושה. בחייהם חיבדת אותם, אשריך הצדיק שלי. אבל מה עם אותם? כמה זה חשוב. כמה זה חשוב, אתם לא יודעים. אבא ואמא כאן, תכבד אותם, תנשק אותם, תלך, תבקר אותם, תהיה איתם, תעריך אותם, אל תאבד אותם. ואם איבדת אותם, דווקא מכאן מתחיל הכבוד שלהם. דווקא מכאן מתחילה העבודה הקשה. כי בזמן שאתה היית חסר, איך אומרת הגמרא, חסרי אונים הם תינוקות וילדים. ילד קטן הוא חסר אונים. אבא יכול לקחת ילד לפרק אותו, לשבור אותו. כמה ילדות באות אליי קטנות אומרות, אנסו אותי שהייתי קטנה. כמה באות אליי בחורות, הן בנות 30. אנסו אותי שהייתי קטנה, הרב, הטרידו אותי, עשו בי מעשים מגונים.
אני אומר למי? אומרת דוד שלי. אני אומר, תראה מה זה ההורים שמרו עליך שהיית קטן. נתנו, עשו לך שמירה. היו חברת שמירה גדולה. טיפחו אותך, חיממו אותך, חיבקו אותך. הם יכלו גם להכות אותך, לעזוב אותך, לנטוש אותך. האכילו אותך. דאגו לצרכים שלך. היית צריך לרופא, לקחו אותך. היית צריך תשלום לבית ספר, אגרה. שילמו לך. לא הזכירו לך. היית צריך בית חולים, ימים ולילות ישנו איתך. הגנו עליך מפני הילדים הרעים. ילדים, אומרת הגמרא, הילדים הם רשעים. יש להם פה, הם יכולים לפגוע אחד בשני, לא חושבים עם ילדים, תינוקות. אומרת הגמרא, גידלו אותך. צעקת מטרנה, הביאו לך. האכילו אותך, לא ישנו בשבילך. אומרת הגמרא, ילדים הם חסרי אונים, תינוקות חסרי אונים. ילדים אפשר, יש להם גיל, אתה רואה, ילד מגיע לגיל 18, כבר מרגיש, אני עצמאי. למה דווקא 18? אומרת הגמרא, חי. חי שנים. למה חי שנים? פתאום מרגיש שהוא יכול לחיות גם בלעדיך. פתאום יש לו כוח של חיות, חיים. עשו לך. לא שכחו אותך. עכשיו אבא שלך אומר את הגמרא, הפך להיות חסר אונים. לאחר מותו הפך להיות חסר אונים, שאינו יכול להטיב עם עצמו. מי יכול להטיב איתו? הממשיכים שלו. הילדים שלו. אבא שלך חסר אונים, הוא צועק. אני רוצה לאכול. אומרת הגמרא, מה המאכל והשתייה, השינה והמנוחה, המקלחת, הטהרה, הששון והשמחה? מעשה בניך הטובים. אתה צעקת, הכילו אותך, זה מעשה טוב עשה אבא. אתה היית מסריח, קילחו אותך. אבא שלך תיאר אותך, זה מעשה טוב שעשה אבא. אתה רצת גן שעשועים, אבא שלך עשה לך ששון ושמחה. יום הולדת אבא שלך כל שנה עשה לך. אתה לא מתבייש, לאבא שלך יש השכרה, אתה כבר לא עושה לו. והשכרה זה לא אוכל וסעודה. השכרה זה שיעורי תורה. השכרה זה לילוי נשמתו. היום אני רואה אנשים עושים השכרה, עושה לי פוזות, עושה לי, איך אומרים אצלנו, הוואנטות. עושה סעודה, מזמין קייטרינג. אתה רואה אנשים באים כמו בהמות, אוכלים, לא מברכים. באים, איזה עושים זה, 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 אוכלים. אבל שיעור תורה כולם שומעים, מי שבא שומע. כשבאים אליי הרב, מה לעשות? סעודה גדולה וקצת דברי תורה, מה לעשות רבנו, מה לעשות? כבר תעשה שיעור תורה. שים כמה בורקסים, כמה בוטנים, כמה זה מי שרוצה. שלט גדול, כל מי שאוכל בבקשה לברך לעילוי נשמת. אבל אתה רוצה את זה הכי טובה? תורה. דרשה שתשנה אנשים, שתזעזע אנשים, שיתעוררו לחיים, תראו לאן הגענו. אנחנו ישנים, אנחנו גמורים. תראו לאיזה מצב הגענו. אתה רוצה להטיב עם אבא שלך? צמח אותו. הוא חסר אונים. נו, תשים לו עכשיו על המצבה עכשיו, תשים לו פיתה שווארמה. מה, יעזור לו? הוא יאכיל אותך בשווארמה. הוא לא ישאיר אותך רעב. אומרת הגמרא, מה אבא? מה אבא? רעב הוא. על מה אבא רעב בשמיים? על שילדיו אינו מאכילים אותו במצוות תורה ומעשים טובים. אתה רוצה שאבא שלך יהיה סביר? תן לו תורה, מצוות מעשים טובים. עובר מישהו בכביש, אתה מוותר לו? הוא רוצה לריב, אתה עושה איתו שלום? אבא, אני עושה שלום כי התורה ציוותה אותי לעשות שלום. אבל יש למעלה עושה שלום במרומה והוא יעשה שלום עלינו. אבא, אני את השלום עשיתי בשבילך, תקדיש לו. יקראו לאבא שלך, בוא תראה את הבן שלך. יכל לריב עכשיו, הוא גם צודק. אבל הוא עשה שלום בגלל התורה שציוותה. ובגלל אבא שלו שכבר לא למטה, שתראה את בוא תראה איזה מעשים עשה הבן שלך. אומרת הגמרא, מיד מעלים נשמתו. איזה שיעור חשוב זה. כל דבר ודבר. אתה עושה השכרה כל שנה, כי עשו לך יום הולדת. לא, אני זהו, שעשיתי שנה ראשונה, עשיתי שנה שנייה, כבר אנשים לא באים, זהו, זהו. תקשר למישהו, שלום. היום זה השנה של אבא שלי. היום זה השנה, אין לי אנשים להביא, אצלי כולם חילונים, פרזיטים אוכלי חינם. חרדים זה לא פרזיטים אוכלי חינם, חרדים זה אנשים שיש להם חרדים לדבר השם. הם לא שוכרים אבא ואמא, כי הם מצווים על זה בתורה הקדושה כפרה עליה.
פרזיטים זה אנשים שגידלו אותם, עשו להם, האכילו אותם, חגגו להם יום הולדת, עשו להם בר מצווה, קנו להם, השקו אותם, האכילו אותם, עבדו, הזיעו, הלכו, עבדו ארבע עבודות בשבילהם. והיום הבן, פעם בשנה, לחגוג לאבא יום הולדת הוא לא רוצה. אומרת הגמרא, יום הולדת חוגגים לאדם חי. אזכרה, מזכירים את יום מותו. הוא אומר, וגדולה אזכרה מהולדת. כי הולדת, כל יום שאתה עושה, כל שנה שאתה עושה, אתה מתקרב למתים. והזכרה, שאתה מזכיר את הנפטרים, אתה מקרב אותם לחיים. אתם מבינים מה זה תורה? יום הולדת, כל שנה שאתה עושה, עשו לך. אבל אתה מתקרב ל-120, נגמר. אתה כל יום הולדת, אתה מתקרב למתים. אבל הזכרה, כל שנה שעושים לך, המתים מתקרבים לחיים. כי מחיים אותם עוד יותר. במה? תורה, מצוות ומעשים טובים. זה התורה שלנו. אתה רואה, ילדים, עושים לך שטויות, לילו נשמת אבא, אני עושה לאבא סעודה, חפלה, אנשים מסטולים הולכים בגלל הסטלה שעשית פה, הולכים אחר כך עושים דברים, שטויות, בועלים נידות. זה בשביל אבא שלך עשית? זה לילו נשמת אבא? אתה רוצה לילו נשמת אבא משהו טהור? משהו קדוש? סיכוי הרבים. יש לי בחור, מתוק. יורם, מתוק, גר בתל אביב. 1,000 ספרים על האמא והבן. הזמין לרפואת ולעילו נשמת אחד מההורים. 1,000 ספרים. חילקנו לילדים שאין להם כסף. אמר לי, כל מי שאין לו, תן לו מתנה. נגמר. לפני כמה ימים נגמר האחרון. האחרונים נגמרו. נגמרו. 1,000 ילדים לקחו ספר, למדו שאמא זה שווה אלוקים. אמא תאריך אותה בחיים, כי אם לא תאריך אותה, תאבד אותה, אתה כל החיים, אתה תמות מצער על זה שלא חיבת אותה. 1,000 ילדים, בתי חולים, אנשים, שיעורים, ילד בא לי, הרב, אין לי, כך. 1,000 ילדים, שמעו מה זה אמא בחיים. שתאריך אותה לפני שתאבד אותה. אמר לי, הרב, 1,000 ספרים מתנה. רק שיהיה כתוב לילון שמעת, לרפואת. זה מתנה. ילד עכשיו קורא ספר, אומר, אמא, אני מבקש סליחה שפגעתי באחים החיים שלי. מה הוא עשה? איזה מצוות? כיבוד הורים. בחייהם. עכשיו, הילד הזה מהמצווה הזאת, מהכיבוד הזה, גם מחר מתחזק, ומתקרב, וגם מתחיל זה, אחרי 120 של ההורים, גם שומע גם את השיעור הזה, ומחבמימה מספר. תחשוב, 1,000 ילדים. אצלם עכשיו אמא זה מספר אחד בחיים. קוראים לאבא, בוא תראה. אתה רואה את הילד הקטן הזה בן 7, בן 8? בן 70? אתה רואה את זה? עכשיו הוא מעריך את אבא ואמא שלו. עכשיו הוא הולך נשק את אבא ואמא שלו. נו, מה זה קשור אליי? מה אני? לא, מה זה משפחה שלי שאני לא יודע? לא, זה לא משפחה שלך. זה מישהו זר. נו, אז איך הוא קשור אליי, בורא עולם? הבן שלך. נתן לו ספר מתנה. נו, ו... ובספר הזה יש סיפור על אבא ועל אמא ובן. והוא התחיל לכבד את אמא שלו ולאהוב אותה ולא לפגוע בה. ועל הספר הזה הקדיש אותו לעילוי נשמתך. כל פעם שיש מצווה למטה אני מעלה אותך. אתה יודע מה זה שיעור תורה? שיעור התורה זה... יצפו בו עשרות ומאות ואלפים ואתם פה בן פורת יוסף. אחד, שאבא שלו לא בין החיים, ויתחיל להגיד לעצמו, וואו, עכשיו אני עושה עבירה, מסכן אבא שלי. עכשיו אני עושה חטא, מסכן אבא שלי. אבא שלי בחיים לא היה עושה נגדי. אבא שלי בחיים לא היה מצייר אותי. אבא שלי בחיים לא יחסיר לי, איך אני יחסיר ממנו? פתאום אחרי השיעור הזה, קוראים לאבא שלו. בוא תראה את הבן שלך איך הוא משתנה. אבל רגע, בוא אני רוצה שתגיד תודה פה לאיזה אבא אחד. קוראים לאבא שלך. מה עשיתי? אומר, אתה רואה את האבא שאני מעלה אותו? יש לו בן שהשתנה. נו, ומה זה קשור אליי? הבן שלך גרם לבן שלו להעלות את אבא שלו. ובזה בעצם הוא הילה אותך. אתה זה שיר תורה? אתה מה זה? אה? איך אומרת הגמרא בסנהדרין? צריך לאהוב תוכחות ומוסר. מי שאוהב תוכחות ומוסר, מי שאוהב שיעורים, איזה צדיקת, והשם אוהב אותך, ואין עלייך, ואת... מה? בונבוניירה! השתנית? רק הבנת שאת, עם כל הקליפה שבך,
את בסדר. אבל שיעור תורה שאדם בא ומבין שהוא לא בסדר, שהוא משתנה, שהוא חייב, אני חייב שינוי, אני חייב להשתנות. זה שיעור תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אוהבי תוכחה ומוסר. אומרת התורה, הם יגאלו, הם יגאלו. נעם, האם אתה אוהב לשמוע שאתה צדיק בזמן שאתה רשע, אז אתה תמשיך להרשיע. אבל אם אתה רשע ואתה לומד איך להיות צדיק, סימן שאתה עוד תהיה שלי, אומר השם. כי אוהבי מוסר, אוהבי תוכחה, אוהבי השם לסוף הם. אם אני אוהב לשמוע שאני לא בסדר, אם אני מבין כמה צריך תקן שאני לא בסדר, בסוף אני גם אוהב את הקדוש ברוך הוא ואני אהיה אחלה בסדר. אני אהיה בסדר גמור, אני אהיה בסדר בזמן שאחרים יהיו גמור. כמה את השיעור הזה צריך, תקשיבו, להפיץ אותו. כל מי שאתם מכירים שאיבד אבא, איבד אמא, תפיצו לו את השיעור הזה. למה? כי בתחיית המתים, איזה אבא יקום? אבא שהלך טהור מן העולם, או שתראו אותו בניו ונכדיו. זה אין דרך אחרת. או שהיית צדיק, ובגלל הצדקות שלך אתה תתעורר, ואם חס ושלום היית צדיק וישרת בנים רשעים, זה יכול למנוע לך להתעורר בתחיית המתים. אבל אפילו, תקשיבו, היה צדיק, השאיר רשעים, התעורר, לא בטוח. לא ניכנס לזה, עכשיו לא, זה סברות ארוכות. אבל היה רשע, והשאיר בנים צדיקים שהצדיקו, ודאי מתעורר. למה? עשו לי נשמע את אבא, תראו את אבא, קיצו את אבא, העלו את אבא. אבא יצא מכאן, לא יודע איך יצא. אבל עכשיו למעלה, הוא יושב ליד אבא, ליד בורא העולם, בזכות מה שעשית לו. אז הם ודאי התעוררו. וזה אומרת הגמרא, בדור שבא במשיח, שזה הדור שלנו. זה דור שאתה רואה עכשיו פצצת, איך זה שם אמר לך, לא חם כך הוא אמר את זה, וקום. אתה יודע, עוד וקום אחד ועוד שתי וקומים, וכולנו פה נהיה בוקום. ואי אפשר לדעת מתי זה הולך בשנייה, איך אומרת הגמרא, שלושה באים בהסך דעת, משיח, מה עוד? אבדה והקרב. לא אבדה, מציאה. שלושה באים בהסך דעת, משיח, מציאה והקרב. ואם עכשיו הוא יגיע, תהיה תחיית המתים. אבא שלך נפטר לפני חודש, חודשיים, שבוע, שבועיים, שנה, שנתיים, 20, 30 שנה, 100 שנה. אבא שלך אין לו זכות אם אחרי מה שהוא חי פה ועשה כאן. אתה יכולת לזכות אותו. היית במינוס 100,000 שקל, באת לאבא, אבא נצטרך לבוא, הוא חיסה לך? אתה רוצה לעשות לאבא את המינוס שלו? תעשה בשבילו הלוואה. תעשה תורה, מצוות מעשים טובים. לך תלווה לאנשים. לך תתרום לאנשים. לך תארגן אותם לשיעורי תורה. לך תזכה את הרבים. בחורה אחרי השיעור הזה, רוצה לתת מתנה לאבא שלה? איך אומרת הגמרא? במלבושה, מלבישה אביה ואימה. אישה שמתלבשת צנוע, שמצטנעת, שמתקדשת, אוטומטית מה היא עושה? גם אם אבא שלה עכשיו במצב של קור, חסר לו, מלבישה אותו. למה אומר הקדוש ברוך הוא? תראה, תראה מה השארת פה, ילדה צנועה, בדור שכולם הולכים בעירום, הולכים עם חוטים, עם קרועים. זאת החליטה לתפור את כל הקרעים. החליטה ללבוש שכבות, ללכת להזיע. מה, מה אני, מה? מרזי אתה השארת, בוא, תעלה. אתם רוצות לדעת איך להטיב לאבא ואמא שאחרי 120? תטיבו איתם בשמירת הטהרה, הקדושה, הצניעות, המצוות, המעשים טובים. תפסיקו ללכלך אחד על השני, לפתוח פה אחד על השני, לראות דברים אסורים, ללכת למקומות אסורים. תעשו מצוות, קיימו את התורה, שכולם מעשים טובים, צניעות, קדושה, ערכים. לא, זה קדושה, צניעות וטהרה. בחורה הולכת לטבול במקווה, והיא קדושה וטהורה, ואבא שלה לא בין החיים. לא רק שהיא טהרה את הבית שלה ואת עצמה ואת ילדיה, היא טהרה את אביה. אומרת הגמרא, כל פעם שאישה מתארת עצמה ושומרת על גופה ועל נפשה ועל נשמתה,
היא שומרת יותר על נשמת אביה. כי מה יגידו לאבא שלה? השתבח שמו לעד, זה מה שהשארת. בדור שכולם פרוצים, פרוצות, ערומים, ערומות, רוקדים, רוקדות, סטלנים, סטלניות, סוממים, סוממות, חולים, חולות. השארת פה ילדה בריאה שהבריאה אותך. הרופא הכי טוב בעולם. אתה רוצה לרפא את אבא שלך כבר זה? איך אמר לי מישהו? לא הצלחתי לרפא את אבא שלי, רבנו. לא, אמרתי לו, מה, אתה רופא? לא, לא הצלחתי לבנות את הרופא הכי טוב. אמרתי לו, למה? למה לא הבנתי, הרופא הכי טוב הוא המרפא? ואיפה, מה, אתה כפירה? מה זה? לא, הייתי צריך לעשות יותר, לא עשיתי. תגיד לי, מה, אתה משוגע? הבורא עולם החליט לקחת אותו, לקח אותו. רוצה באמת לעזור לו? ברור, אי אפשר כבר, מתח שאפשר. תרפא אותו עכשיו, איך? תן לו תורה, מצוות, מעשים טובים. למה דווקא את זה? כי רק את זה מזכירים לאדם, לשובחו. לשבחו? רק את זה מזכירים. ראית פעם בית עלמין שהוא עומד אומר, אבא שלי נסע על ביואיק. אבא שלי לקח את הפנטהאוז הכי יפה בנתיבות. ראינו את הטילים? ממש מלמעלה. אבא שלי איזה מסעדות. ככה עם המלך. נו, שמעת את זה פעם על איזה מישהו שנפטר? לא שמעת. מה שמעת? איך תרם לבית כנסת? איך עזר למשפחה נזקקת? איך קנה בגדים למי שהיה קרוע לו? השתתף בהכנסת ספר תורה? חילק סידורים? ניקה את הבית כנסת? מה אתה למה אתה מזכיר דווקא את זה? לא, כי זה מה שמזכירים, רבנו. תזכיר שהוא היה הולך עם האיש המאג. לא, אל תזכיר את זה, רבנו, מה אתה מפגר? למה הוא היה עם גויה? הרב! אתה לא רוצה, כפר עליך, שמור על הפה, רבנו. למה ככה, קוש קוש? למה זה אתה מקטרק על הבא? זה מקטרק! אז אתה מבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה. באתי למישהו, אמרתי לו, זכות ההלוואות בריבית של אבא שלך תגן עליו בשמיים. אמר לי, למה ככה, רבי רונן? אמרתי לו, למה ככה, מה אתה, מה, זה לא גאווה? לא, מה זה גאווה? מה פתאום, אל תגיד את זה. דרך אגב, צריך לבקש בבקשה, סליחה מאבא שלי, בוא נעלה בית עלמין לבקש סליחה. תראה איך אתה מתבייש, אמרתי לו. תראה איך אתה מתבייש. כי במוח של האדם, בלב של היהודי, אתה יודע מה מעשים הרעים והטובים. מתי אתה נזכר שהם טובים או רעים? אחרי שהם מתים. אחרי שנגמרו המאה ועשרים. כי לא תרצה שנזכיר עבירות, כי אותם לא לוקחים. כולם רוצים להזכיר רק מצוות. כי רק הם מטיבים למתים. את זה מבינים לצערי אחרי 120. רוצה לעזור לאבא לקום תחיית המתים? תורה, מצוות, מעשים טובים. רוצה לעשות את המעשה הכי טוב בתורה? זיכוי הרבים, מה שעשתה היום, אתה גדול. אבא שלך עכשיו פה איתך, מעליך. אבא שלך הקדוש ברוך הוא אומר, בוא תראה מה הוא עשה, בוא תראה כל המשפחה, כל האחים, האמא, בוא תראה מה עשיתם. קירבתם את נתיבות לקדוש ברוך הוא, קירבתם את נתיבות לכבד את ההורים בחיים, ואני אומר לך שלא פחות והרבה יותר, על הנושא של השיעור חיזקת פה אנשים, לכבד אותם אחרי שהם מתים. התחזקנו נתיבות? התחזקנו? כן. כן? התחזקנו אבל? נשים התחזקנו? כן. זה חיזק? זה חידש לנו? זה נתן לנו תובנות חדשות לחיים? כן, צדיקות? כל זה של מי? כל זה של האבא. בזכות מי? הילדים. הילדים. אני אקריא לכם עוד משהו קטן ובזה אני אסיים. וכל מעשה החסד והאצילות בעולם. אין מעשה אצילי בעל חסד גדול יותר מאשר בן מזכה אבא. תזכה אותו. אבא שלך עכשיו אומר לך, אני בחוב 300 שקל אצל המכולת, ואתה יש לך בכיס 3,000, לא תיתן 300 שקל למכולת? אתה תיתן. אתה תיתן את 3. אתה גם תיקח הלוואה בשביל הבניות, יש לך פה לב טוב, נתיבות. אומר, עכשיו אבא שבשעה אומר, שמע, אני קצת עשיתי טעויות בחיים. אומר, דווקא בן שיודע את מעשה האבא, הרשעות, והדברים הרשעים שהוא עשה, או העבירות שבהם הוא נפל, ובהם הוא בא ומפגם. אומר דווקא שם שהבן מתקן, הוא מתקן את מעשה אביו. אבא לא שמר שבת, אני שומר שבת, וכל שבת אבא לעילוי נשמתך. צריך להגיד? לא, בן לא צריך להגיד את זה. הוא
בן לא צריך להגיד אוטומטית. אבל אם הרי אני כפרת, זה גמרא שם בקידושין. הרי אני כפרת משכבו. הרי אני כפרת משכבו. לא, זה עכשיו, זה עוד נושא שאני לא רוצה להיכנס אליו בשיעור הזה. אבל זו אותה גמרא, אותה קובייה בגמרא שאמרנו על כיבוד הורים במותם יותר מבחייהם. זו אותה גמרא, זו אותה קובייה, זה טיפה יותר למטה. כל דבר שאתה עושה... כל דבר, בן עושה אוטומטית למען אבא שלו. אבל אם מזכיר עוד בפה, עוד זה מוסיף, זה מוסיף. שאלה לא. נגיד שבעבר לא שמרתי שבת. עכשיו התחלתי לשמור את השבת, אני צריכה להגיד שזה לעילוי נשמתו. כל השמירות שבת שלי, אבא שבשמיים, ואבא שלי שאתה בשמיים, כל השמירת שבת שאני שומרת מעכשיו, רוצה להגיד לך שזה בשבילך שלך נחת רוח. כן. ואם גם אני אותו דבר כמו שאומרת, וגם חיללתי... אז אני רוצה להגיד לך שחתן, חתן כבן. שמעת? חתן כבן. אתה יכול להגיד כל השמירת שבת שלי, כל מה שאני עושה טוב, אני רוצה לכוון את זה לעילוי נשמת החם שלי. בטח מוסיף, מה זאת אומרת? מה אתה חושב? מה אתה חושב? אצל הקדוש ברוך הוא הנה. מוסיף. הכי מוסיף זה מה שעשתם פה. החזרנו פה ילדים להורים. החזרנו פה אנשים לקדוש ברוך הוא. יש יותר מזה? כך בן אדם יש לו הכל בחיים, חטפו לו את הבן. יש לו הכל. למה אין לו כלום? מה הוא יעשה בשביל להביא את הבן? חצי בית, בית שלם? מה אתה עושה ככה, מה? את כל הבית, קושקוש? באמא שלך, אמיתי תהיה. את כל הבית. נשאר ערום, תביא את הבן. יותר מזה, מוכן למות למעלה שיביא? אומר הקדוש ברוך הוא, כל סכום אני מוכן לשלם. תביא לי בן בחזרה שיתקדש אליי. שישב לידי. הרב, גלעד שליט. 1,000 מחבלים הביאו עליו. הקדוש ברוך הוא מוכן לשלם הכל. תביא לי עוד ילד. איך מביאים עוד ילד? איך מקרבים אותו לתורה? שיעורי תורה. כמה פעמים מתייעצים איתי הרב, אני רוצה לכתוב ספר לעילוי נשמת אבא. אם אין שם ספר בבית כנסת, דבר גדול. אבל יש שם כבר 8 חיים שלי. מה, תכניס 9, 200? זה דבר גדול, אבל אתה רוצה דבר יותר גדול? בוא תקשיב לי. הרב, אני רוצה לעשות עכשיו סעודה. אה, סעודה, למה סעודה? סעודה, יש שם לסעודה. תאמין לי, תקשיב לי, תעשה שיעור תורה. לא, אני, הרב, אני משקיע פה עכשיו 30,000! מה? מה? אתה יודע איזה מה אני מביא? הכל גם בדץ, רבנו, אז תהיה כאן תומוק! תגיד לי, מה אתה במלחמה? איזה תומוק? משהו אנטיגונוגוס! מה נהיית לי ספרות? מה נהיית לי רומאו ויוליה? אנטיגונגונגוס? אומר לי, רבנו, אתה לא יודע, אני מביא... הכבד אבז? האבז עדיין עושה רעשים של נילס. נו, ולמי אתה עושה את זה? לאבא שלי! אתה עושה את זה לעצמך, יחרת, או שאתה לא מבין, או שאתה בור ועם הארץ. מה אתה, נפתלי בנט? מה יש לך? מה, אתה רפורמי? לא, או שהוא לא יודע! מסכן, הוא לא יודע! הקטע של הסעודה שמברכים לעילוי נשמת... אם עושים את הסעודה, וזה סעודת מצווה, וזה סעודה שסעודה באמת לעילוי נשמת, וכולם יודעים שצריך לברך, וזה סעודה, וזה... אבל צריך לקחת... רבותיי, זה תפל! לשטוף קבר של אבא, זה תפל. רוצה לשטוף את הקבר שלו? לכי למקווה, תתווה לי לבעלך. זה לקדש את אבא. את עכשיו רוצה לעשות, להטיב עם אבא, מדליקה נר, מה את מדליקה נר? אחרי 5 דקות מדליקה את אוטו בשבת, לאיזה מסיבה בנתיבות. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדליקי נר של אבא, תדליקי נר עוד שבת, תשמרי, אבא שלך כבר יש את הבח שמולד, מואר בזכותך. יש עיקר ויש תפל. אתה רוצה עיקר? עזוב את הבלולבל! שיבס, עזב אותך, היום אנשים מרוב שהדלק עלה במחיר, הוא מביא לך כוסית של בנזין, עזב אותך. אותך, כולם גם ככה דלוקים, שוגעים, מפגרים, עזב אותך. רוצה לעלות נשמת אבא? תעלה פה את האנשים בקדושה, תעלה אותם בתארה, תעלה, תגדיל אותם, תגדיל את אבא. אתה תגדיל גם את אבא שבשמיים. כשאתה מגדיל את אבא שבשמיים, נראה לך הגיוני שאתה מגדיל את בורא עולם, ויש לידו מישהו, שהמישהו הזה ישיר בן מזכה את הרבים. הנה, עכשיו זכית את הרבים? ואבא שלך עכשיו נמצא באיזה מקום, אומרים לו, יש מלאכי שרת? לא נכנס עכשיו לפנימה סודות שבתורה.
הבן שלך מזכה את הרבים. אפילו אומר הקדוש ברוך הוא אינו יכול להשאיר אבי במקום אשר נמצא. למה? בזכות הבן שלו, תראה כמה התקרבו אליי. אבא שלו פה אצלי, מה, אני אשאיר אותו שם? בוא אני אעלה אותו עוד מדרגה. עוד, אני אקרב אותו עוד אליי. לכן שאומרת הגמרא, כיבודם במותם יותר מבחייהם. בחיים לא פשוט, אבל זה עוד קל. למה זה לעולם הזה, פה לזמני? עכשיו לעולם הנצח שהם למעלה רואים הכל, שומעים הכל, מבינים הכל, גם מראים להם הכל. מראים להם. והלוואי שנראה להם טוב. אז שהשיעור הזה יהיה בעזרת השם, גם כדי להבין למה זה היה חשוב, גם כדי להבין איך אנחנו עושים את זה, וגם כדי לזכות אותם מלשון זיכוך, לתאר אותם, כדי שיהיו רשעים ויהיו זכאים לקום בתחיית המתים, וגם כדי שנחזיר להורים על אהבתם בחייהם לנו, על נתינתם לנו. עכשיו זה זמננו להחזיר להם שהם מתים. כי כשאנחנו היינו חיים, הם החיו אותנו. ועכשיו שהם מתים, תורנו להחיות אותם לחיים. איך מחיים את ההורים? תורה, מצוות ומעשים טובים. כן, צדיק שלי. ועכשיו פה, בעולם הזה, אם אני עושה מעשה טוב, גם אליו... יש שאלה יפה שאלת, צדיק שלי, שאלה יפה שאלת. שאלת, הוא שאל מה שאלה, אומר, עשיתי עכשיו מעשה טוב, זה גם עוזר לאבא ואמא? ודאי שכן, אבל פה... אבל הוא חי. קודם כל, כן. כן. בן עושה מעשה טוב, מטיב לאביו בעולם הזה. אבל לא תמיד בעולם הזה אבא יודע להעריך מעשה טוב. בן חזר בתשובה, זה מעשה טוב? אבא מה אומר לו? תהיה חילוני עד איפה עזוב אותך חיים פעם אחת, תהנה, תהנה. אבא, אני אהנה, אתה תסבול בסוף. לא, הכל בסדר. ויום אחד הוא נהנה, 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 תופסים אותו עם 100 גרם יותר מדי. ואבא, מה זה נהנה? קנטינות, עורכי דינים, ואבא מקייף מבית משפט לבית משפט. נכון, גוש גוש. פה הורים לא תמיד מעריכים את המעשה הטוב של הילדים. אבל למעלה, ודאי מעריכים. לכן, במותם יותר מבחייהם. בסדר, צדיק שלי? אתה זה שליווית אותי פה, שאמרת לי את ה... כפרה עליך, אתה. צדיק, איך קוראים לך, תזכיר לי? נוי, נוי. איך היה השיעור נוי אהוב שלי? אה? התחזקנו? אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהזמנתם אותי. תודה רבה שהיית בשיעור שלי שבוע שעבר בנתיבות. ואתה יודע שהכנת אותי לשיעור היום. התרגשתי לבוא לשיעור היום. כי הרבה זמן רציתי לדבר על... כיבוד הורים במותם. תמיד דברים על חייהם. אבל חשבתי איך אני ככה יזכה את העיניים הדומות שהיו לך, ואת העיניים הטובות שלך והלב הטוב שלך, איך אני אזכה אותך? איך אני אעזר באמת לאבא שלך? בזה שנעשה שיעור שעוד לא עשינו. על כיבוד הורים במותם יותר מבחייהם. תנו למים. שהדמעות האלה יהפכו לשמחה, אמן. קהל קדוש נתיבות, קודם כל, אמא לה, השם ישמור אותך. השם יכניס בליבך כוח, שמחה, נחת. שהדמעות האלה יהפכו מכאב לשמחה, מיגון והנחה לששון ועיקר. שכל הקהל כאן בנתיבות היקרים, שבעזרת השם נזכה כבר לראות את משיח צדקנו. אמן. ונזכה לתחיית המתים. אמן. שנזכה לראות את האבא של הצדיקים פה, שיושבים כאן בתחיית המתים, בזכות השיעור הזה. אמן. בזכות כל מי שמזכה את הרבים. אמן. וכל מי שעושה למען נשמת אבי ואמו, ומזכה אותם, ועושה את המצווה הגדולה ביותר, ומחזיר להם בגדול. ועל זה נאמר, בתורה הקדושה נאמר ככה, אדם שרוצה להטיב עם הוריו, יעסוק בתורה או במצוות מעשים טובים. זו ההטבה היחידה. את זה למדנו היום בשיעור. רוצים להטיב איתם? תעשו את מה שעשית היום. תחזק, תקרב. כי שיעורי תורה עושים אותנו הרבה יותר טובים, בזכות שנהיינו הרבה יותר קרובים.
ואיך מתקרבים? על ידי שיעורים. שהשיעורים אליהם מוסר, תוכחה. פעם בחודש, ממש השתדלות הכי גדולה. אלופים. שאלוהים ישפור. מגיע להם כפיים, מגיע להם. אז אני מבין שאתה, ונראה לי גם בחוזה שדומה לך מאוד, זה אחיך. ומי עוד? וגם אתה? אבל אמרתי שהוא חוץ ממנו יש עוד שלושה. זה שלישייה, כן. והגדול. לא, הגדול כן, הוא הראה לי אותו שם. לא, זה אני. זה... תקומו, וזהו. לא, לא, בסדר, בסדר. אני רוצה לשאול את הארבע, רק בנים יש לכם? שתבח שמואל. שיהיו בריאים. שתבח שמואל. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ארבעת הבנים, איך היה השיעור? כן? התחזקנו? איך היה השיעור? אתה רגיל. תודה, מותק. אחי, איך היה? כן? התחזקנו? אני מודה לכם, איזה מתוקים אתם. שבעיניים שלכם אני אראה שמחה. ודמעות של אושר תמיד. אמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, כמו שעשו פה הצדיקים, לעילוי נשמת, לכל מטרה. 0-5-2-9-7-7. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, להיות חלק מזיכוי הרבים. 0-5-2-9-7-7-1-0-3-3. אני אחזור 0-5-2-9-7-7-10-33. מי שרוצה לדעת מתי שוב נהיה בנתיבות, להיות מעודכן תמיד, מתי שוב נהיה בעיר או בסביבתה, לרוצים להגיע לסביבתה, ירשום עכשיו טלפון, חובה להכניס את הטלפון לזיכרון המכשיר. אחרי שהכנסתם לזיכרון המכשיר ושמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ואת הערים, או עיר אחת נתיבות, או ערים סביב שאתם רוצים להגיע אליהם, שאני אגיע אליהם, יש לי עוד מבר שבע, ועוד ערים, שדרות, יש לי עוד ערים, אני לא יודע את תאריכים, אני כל יום ברוך השם בכמה שיעורים, מי שרוצה את מתי אני אהיה בעיר שלו, שעה, כתובת, להיות מעודכן תמיד, ספציפית בעיר שלו, ירשום את הטלפון שניתן לו עכשיו, בזיכרון יכניס, ישלח הודעה אחר כך, צרפו אותי שם ועיר, ויצרפו אתכם 0-5-0-6-3-2-2-2-6-3. קהל קדוש, דבר אחרון. יש לנו גם ערוץ שאפשר תמיד להתעדכן בו בכל עדכון שקשור לארגון. כל עדכון, גלובלי. ערוץ מדהים בטלגרם. בטלגרם עושים חיפוש, הרב רונן שאולוב, יוצא לכם ככה תמונה שלי עם רקע, אם אני לא טועה ככה כתום צהוב. אפשר להיכנס לשם ולמטה ללחוץ ג'וין. לא ג'וינט? ג'וין. עלים ירוקים בערוץ הזה אין, אבל עלים לתרופה תמצאו. אז ג'וין והוא יכול להירשם בערוץ ולהיות מעודכן ראשון תמיד. דבר שלישי ואחרון, יש פה את הספרים, האמא והבן, למי שירצה בעזרת השם לרכוש, יוכל לבוא לרבי אברהם ולרכוש ממנו, באהבה גדולה, באהבה ענקית. אני רוצה להגיד לכם, יש פה ילד, בחור שאין לו, יבוא אליי החוצה, ויגיד לי שאין לו, ואני אתן לו במתנה, באהבה גדולה. באהבה ענקית. מי שרוצה להזמין בבית הספר, מי שרוצה להזמין בבית הספר וצופה בנו בבית, יכול להזמין במספר 0-5-0-9-0-8-0-9-8-9. יש לנו מחיר מיוחד גם לכמויות. באמת, שתבח שם עולד, המטרה אחת של הספר. שיגיע לכל ילד, נער, מבוגר, וגם זקן. בעזרת השם, אחרי השיעור תבוא לרבי אברהם, ויתנו לך בעזרת השם. קהל קדוש, התחזקנו? כן, בנות יקרות. השם יחזיר אותך, את החיילת פה הביתה, בעזרת השם, לשלום תמיד. ושבעזרת השם תהיה חיילת בצבא השם. ונקדש שם שמיים תמיד. ונגדיל תורה ונאדיר לנצח, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בלם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם.
תמיד רצית שהיא